זהו X. מאז ומתמיד אב X להתבונן, למדוד הכל ולשאול. מהו קצב הצמיחה? מהי סטיית התקן? מהו אורכו של גל? האם יש בביתי חורים שחורים? היום, X מתבונן במרצפות ביתם, מתבונן ושואל, כמה חלקיקים בחומר ומהי התנהגותם? כמה נקודות בקו? האם הם מקבילים עד אינסוף? האם יש בריחה של חומר? האם כל המרצפות שוות? זוהי Y, חברתו של X. כמדי יום שישי, גם היום, מנקה Y את הבית. Y אוהבת את X. תמיד יש לו תשובות לכל השאלות. היא אוהבת שהוא סופר את פעימות ליבה, ושונאת שהוא סופר לה קמטים וחצ'קונים. תמיד מצחיק אותה להפריע לו בזמן שהוא מרוכז באיזה פרט שולי. איך הכל התחיל? מה המרחק בינינו? כמה רגעים בשנייה? האם לרגע יש משך? כמה זמן עבר מאז שיצאתי? לאן הולכים כל הרגעים? באיזו מהירות מתקדמות ציפיות אל ידם? באיזו רזולוציה מתקיים המרחב בינינו? ברוכים הבאים לאטומטר, פה הכל גדול יותר, קטן יותר, רחוק יותר, קרוב יותר. Why this glow? Why the thrill when you say